של נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. זה OOTD שלי להיום. כל כך נוח ולא תואם צבעים, אבל למי אכפת? כי אני בבית ואף אחד לא רואה אותי, למרות שתכלס כן רואים אותי, אתם רואים אותי, אבל אתם לא שופטים אותי. אז כן, אני אוהבת להיות מאוד פתוחה איתכם. למה תמיד הסומק נראה מאוד מוגזם במצלמה ובמציאות בקושי רואים אותו? המצלמה כאילו ממש מקצינה את הצבעים, שתדעו לכם, במציאות הצבעים הרבה יותר רגועים. צריכה איכשהו להוריד טיפה. OMG! הפלתי את המצלמה! אימאלה, אם הייתי שוברת את העדשה, הייתי מתה! טוב, איך אני מורידה את האסון הזה? בוא נהפוך את זה לססון. תשטש! טוב, נראה לי תשטשתי מספיק. אני עדיין מרגישה שאני נראית כמו ליצן, אבל לא אכפת לי, יאללה, בוא נמשיך. טוב, אז לקראת פסח אני רוצה לעשות עוד משהו שלא עשיתי הרבה זמן, לסדר את המקלחת. כן, כבר ניקיתי את המקלחת, אבל עדיין צריך עוד קצת. וצריך לסדר, כי זה נראה פשוט קטסטרופה. בעיקרון אני גם רוצה לסדר את כל אוסף הטיפוח שלי, קולקציה, איך שלא תקראו לזה, כי כרגיל יש בלגן, ומישהו חייב לסדר את זה. וכמובן שזאת תהיה אני, כי אני זאת שגרמתי לכל המוצרי טיפוח לקום לתחייה בבית. כמו שאמרתי לכם, ניקיטה לפני שהוא הכיר אותי, היה לו בדיוק איזה 3 מוצרי טיפוח. נראה לי זה היה משחת שיניים. זה נחשב ל... לא, זה לא... בושם נחשב למוצר טיפוח? לא, לא נראה לי. אולי דאודורנט? לא יודעת. קיצר, לא היו לו מוצרי טיפוח לפני שהוא הכיר אותי, אפילו לא 3. על הפנים הוא ליטרלי לא מרח כלום. ואז הגיע אני, וגרמתי לו להכיר את עולם הטיפוח. ומאז הוא משתמש בכל הבלגן ש... עשינו כאן, או יותר נכון אני, וכאן זה עוד בסדר איכשהו. אז הולך להיות היום סדר וניקיון לפסח בחדר מקלחת. אז מה שאני הולכת לעשות זה להסתכל על כל המוצרי טיפוח שיש לי, כל מה שפג תוקף, כל מה שנגמר ויש לא מעט שנגמרו, וכל המוצרי טיפוח שלא אהבתי או שיש להם חומרים שלא כדאי לי למרוח על הפנים, אני פשוט אגיד צ'או צ'או ואעלים אותה מהקולקציית טיפוח שלי. יאללה, בוא נתחיל. אני רואה שיש כאן מלא דברים שלא קשורים לטיפוח. אם זה לא קשור, למה אני שמה את זה כאן? זה נגיד בכלל קשור לקולקציית האיפור, גם זה. בואו תתקרבו אליי. או, תודה רבה שהתקרבתם. זה בכלל בושם לקולקציית הבשמים שלי. בואו נתבשם קצת, למה לא? אני אביא לעצמי כיסא, למה אני מתענה ככה? יס קווין! הקרם פנים מלרוני הזה שממש אהבנו, מטוני מולי. זהו, נגמר חברים. זמן להיפרד ממנו, עד כמה שזה יפה. וואי וואי, זה פג תוקף. דווקא אהבתי את זה. זה קרם ג'ל נטול שומן מסופט טאץ'. אני אהיה חייבת להיפטר מזה, כי זה פג תוקף, ואני לא מעוניינת לשים מוצרי טיפוח שתם זמנם על הפנים שלי, כי אתם יודעים, אני לא רוצה שיהיו לי חדשקונים וכל מיני כאלה. Thank you next! יש את הג'ל גרגירים עם פחם פעיל, זה של לייף. וואלה, לא אהבתי את זה. הגרגירים יותר מדי אגרסיביים על הפנים. אני לא הולכת להשאיר את המוצר הזה אצלי. יש לי כאן מלא מברשות שיניים שלא השתמשתי בהן. אני אשים את זה במקום אחר, אני לא מבינה למה זה כאן. אוקיי, יש בפנים כל מיני זבל. נזכרתי שיש לי במקרר מוצרי טיפוח שסתם יושבים כאן. אני שכחתי בכלל שהם כאן. אני חושבת שכל המוצרים שאני עוד שנייה מסיימת, אני אשים בצד, וככה אני אוכל להשתמש בהם בזמן הקרוב ופשוט לסיים אותם, כי באמת חבל שהם סתם ישבו כאן. כאילו, יאללה, בוא נסיים. לא, כבר נגמר לי. זה מצ'יל עם מלא, זה טוב הוא. זה נמכר ברשתות וי. זה הולך למוצרים הריקים שלי שנגמרו. איך לא בא לי להיפטר מזה? אבל אני חייבת, בגלל שזה נגמר לגמרי. אני וניקיטה חרשנו לזה את החיים. זה אומייגאד, אולי יצא לי חומר. רק דיברתי. אני עכשיו שמה את זה מתחת לעיניים. זה הקרם עיניים של דרנק אלפנט. הוא פשוט מדהים, באמת. נו בבקשה, אני רוצה גם לעין השנייה שלי. אין, לא יצא לי, איזה בסה, רק העין אחת קיבלה פינוק. גוד.
אימאלה. באתי להגיד goodbye my lover, goodbye my friend, you have been the one, you have been the one for me. עדיף שאני לא אשיר. זה עוד שנייה הולך להיגמר לי, אני אשים אותו במוצרים שאני חייבת לסיים בזמן הקרוב. עוד מברשות שיניים. כן, זה מבית מלון, אופסי. הנה עוד מוצר שעוד שנייה נגמר. לקולקציית האיפור, כפפת שיזוף, אני אשים במקום אחר. מקלות אוזניים, פחות מתאים לכאן. אני רוצה שיהיה לי רק טיפוח במגירות. הדבר הזה שאני עושה את השפם למקום אחר. הכפפה החמודה הזאת שאני מנקה איתה את הפנים, אני אשים אותה ליד הברז. ככה אני אזכור להשתמש בה, כי כשזה בתוך המגירה אני לא זוכרת שיש לי אותה ואז אני לא משתמשת בה. מה זה? זה נגמר. מה, לא נשאר? יו, יצא קצת. אני אשים את זה פה. זה בוסטר של וישי, אהבנו ממש. ביי חבר שלי. אני מוצאת פה מלא דברים שסיימתי, ולחשוב שזה סתם תופס מקום. מזה אני הולכת להיפטר. זאת מסכת זהב מתקלפת של סוקו. לא אהבתי אותה, גם כי היא כזאת דביקה וקשה להסיר איתה, וגם כי אני נמנעת ממסכות מתקלפות, כי ממה שהבנתי זה פחות בריא לאור הפנים. מעדיפה פשוט מסכות בד או חמר. יש כאן פשוט עומס. זה ילך למחזור. הבושם הזה אני אעביר לקולקציית פסמים שלי. צמרוני אוזניים, פדים קוסמטיים, כדורי צמר גפן, כל זה אני אשים במקום אחר. למה יש לי את התיק החמוד הזה בתוך מוצרי טיפוח? לא יודעת. אני אעביר את זה לאיפה שכל התיקים שלי. אני שונאת שיש דברים רנדומליים. אני כאילו אף פעם לא זוכרת איך זה הגיע לשם. זה עוד שנייה נגמר, אני אשים את זה במקלחת שנשתמש. וואלה זה שאר הדברים סבבה. מי אמר? תודה רבה. אוהב אותך. עכשיו זה סמיפה. סמיפה. את יודעת שיש לך, קוראים לו אודם? אתה יודע שיש לך זקן? הזקן שלי במקום, האודם שלך יצא מהגזרה. ממי, אתה יותר מדי קוצני, אני כבר לא יכולה לנשק אותו בלחי. אבל איך זה קשור? כי אתה כמו קיפוד. אבל איך קשר? אין קשר, כי אתה מאיר לי על האודם. אוי, נכון, אתה צודק, וואי. כן. זה בגלל שאכלתי. לא, ניקיטה, יא ככה וככה. בסדר, מה, אכלתי? בסדר, אני רק אומר לך, יש לך זה, תסדרי אם את רוצה. אם את לא רוצה, תמשיכי ככה, זה בסדר, אני רק... תגידו לו בתגובות להוריד את הזקן. כל דבר שאני עושה, את אומרת להוריד, זה... לא, אל תוריד, זה יפה לך. כאילו, תעשה מה שאתה רוצה, זה דבר ראשון. דבר אחרון, פשוט טיפה כזה להקטין את הזקן, כי זה קוצני לי וכואב לי לנשק אותך. בכללי, זה כואב לגעת בו, זה כמו קיפי הקיפוד. מה, תארו לכם, אני נותנת לו סטירה. מה? אני לא מאמינה שאכלת לי את כל האוכל של... אאוץ', קוצים ביד. אני מבין שזה נעים. נו. העיקר לשפוט. אאוץ', סתם, זה היה סבבה עכשיו. טוב, בסדר. שמת מרכך, אה? כן, בטח. אני בינתיים עושה ניקיונות בבית. יפה, כל הכבוד. כל הכבוד. אני צריך לעשות את זה גם. סתם. גרמתי לבלגן קטן, אבל אל תדאגו. איך אומרים? פרה פרה. רק לחמור מרים חצי עבודה. ואתם לא חמורים. למרות שאני חייבת לומר שחמורים הם חמודים. אני לא מבינה את הפתגם הזה. למה לרדת על חמורים? זה השלב הבא. לסדר את הקומה של ניקיטה ולסדר את הקומה שלי שנראית תמיד הרבה יותר רע. מה אני אעשה? אני מפילה מלא דברים. אימא לי רק שאני לא אשבור. לבריאות. יש כאן את הקרם פנים המושלם הזה מדרן קלפנט, שאני וניקיטה סיימנו אותו כל כך מהר. זהו, לא נשאר חומר. להתראות. את זה אני עוד שעה מסיימת. הדאודורנט הזה מדב, שסיימתי כבר כמה בקבוקים כאלה באותו ריח של מלפפון. ניפגש בבקבוק הבא. יש לי כאן קופסאות שאני לא משתמשת בהן למחזור. מגבת מסיר איפור מלוכלכת לכביסה. יש לי כאן מלא גומיות לשיער.
אני אשים את זה באוסף הגומיות שלי. יואו, אני ממש אשמח שתכתבו לי מה המוצר טיפוח הכי אהוב עליכם שאתם הכי ממליצים עליו. אני תמיד פתוחה לשמוע הצעות. וואלה, גם זה עוד שנייה נגמר. למה שמתי כאן את התכשיטים שלי? אני אשים את זה בקולקציית התכשיטים שלי. אני אנקה עכשיו את כל האבק שיש כאן. וואלה! זה פחות יפה ונוח ככה, זה הרבה יותר מתאים שזה ככה. השלב הבא שאני הולכת לעשות זה בעצם לסדר את כל הבלגן שיש כאן ואת כל הדברים האלו לשים במסודר בשידות שלנו. אני אנקה את כל המגירות עם הגבון והסדר כי זה די מבולגן, ואני גם אסדר את החלק שכאן במקלחת. טוב, נראה לי שסיימתי. טן טן טן. אגב, אלו כל המוצרים שאני נפטרת מהם, אז אני אשים אותם במחזור. כאן יש לנו את המגירה הראשונה. כמו שאתם רואים, זה עדיין נראה מבולגן. מה אני אעשה? זה הכי טוב שיכולתי. אלו מוצרים שאנחנו בדרך כלל משתמשים בהם ביום-יום. כאן אלו מוצרים שאנחנו פחות משתמשים בהם ביום-יום. אגב, אני אקנה כלי חסון כאלה, כדי שאני אוכל לסדר את כל המוצרים בצורה הרבה יותר טובה. יש כאן גם מלא מוצרים שחלק השתמשנו, חלק עדיין לא פתחנו, הרבה מוצרי שיער. אז זה החלק של ניקיטה, תראו איזה יפה סידרתי לו. וזה החלק שלי, סוף סוף דברים עומדים יפה. טוב, אז במקלחת שמתי את המוצרים האלו, וכאן גם מוצרים שאנחנו בדרך כלל משתמשים בהם, לשיער, לגוף. אני עכשיו אסיר את האיפור שלי ונעשה את שגרת התאים. טיפוח הלילה שלנו. הפסקת פרסומות. את מי מפרסמים? אותי! אם אתם נהנים מהוולוגים ואתם רוצים לקבל עוד תכנים, אז תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. תרשמו גם לערוץ של ניקיטה. קישור בתיבת מידע למטה, יש לו אחלה של ערוץ. תפרגנו בלייק, זה בחינם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו משחת שיניים. אז הוולוג שאתם רואים עכשיו עולה ביום שישי, שזה אומר שביום שבת כבר יש את ליל הסדר. אז אני לא אעלה לכם וולוג ביום שבת, גם בגלל שזה יום שבת ויש כאלה ששומרים, וגם בגלל שזה ליל הסדר וזה כאילו ממשיך עד יום ראשון, ובמוצאי החג ביום ראשון בערב יעלה לכם וולוג חדש של ליל הסדר. אז אני מאחלת לכם שיהיה לכם חג פסח שמח, ותגידו לי מי אוהב מצה כמוני, כי אני הולכת לאכול כל כך הרבה מצות, אני חולה על מצות. פינת הדבר הטוב הולך לאליה בחר. הדבר המשמח זה שיצאתי מהבית עם חברות אחרי מלא זמן שלא הייתי איתן בגלל הקורונה. איך אני מבינה אותך? זה בדיוק מה שקרה לי, שלא ראיתי את חברים שלי שנים. וואו. ואת המשפחה שלי, את המשפחה שלך. אוי, לא ראינו יותר. אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג. תעשו. אמרתי. אבל יפה שאתה זוכר. אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש. תסגור.